אני מזמינה את המשורר ערן הדס להקריא 2 משיריו. אני רוצה קודם כל להודות לקיבוץ שהזמין אותנו, לקבוצת האמנים והמשוררים. נקרא 2 שירים שקשורים לקדושה שמדברים עליה בפרשת השבוע. השיר הראשון, 2 קצרים. השיר הראשון נקרא שבת זך, והוא מדבר על השילוב בין המסורת לבין החידוש, בין ציטוטים מהתורה לבין ציטוטים מנתן זך. זכור את יום השבת לקודשו, אבל הוא לבדו בין כה וכה. ויחל אלוהים מכל מלאכתו, והוא מתמהמה, והוא לבדו. מכל מלאכתו אשר ברא, שגם אם מתמהמה, בו יבוא. השיר השני שאני אקרא, נקרא מכונת שירה. הוא מדבר על הקדושה שלנו בתור בני אדם, בעולם שבו יותר ויותר מהמעשים שלנו עוברים למחשבים ולמכונות. מצאתי מכונת שירה, ובה היה כתוב, תכנת אותי, כי היצירה היא פרי עמל חישוב, לא רגש ולא טכניקה, ועוד דבר חשוב, שתסיים השמד אותי בלי להיות עצוב, כדי שבעתיד לבוא לא תשתמשו בי שוב.